מספרים חז"ל שהיה בבית המקדש הראשון היו כרובים. כרובים זה היו דמויות של מלאכים שהיו עשויים מזהב והיו בקודש הקודשים. אומרים חז"ל, בשעה שישראל היו עושים רצונו של מקום, הכרובים היו מסתכלים זה על זה. בשעה שישראל לא עשו את רצונו של מקום, והיה חלילה עבירות בעם ישראל, הכרובים היו מסיטים את ראשם ולא מביטים זה על זה. זה שני מצבים שמגלים את המצב הרוחני של עם ישראל. וכל זה בוודאי היה נס שהכרובים שהם עשויים מזהב מפנים את מבטם כשעם ישראל לא עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל אומרים חז"ל דבר נורא מאוד. בשעה שהבבלים החריבו את בית המקדש הראשון, כמובן אחד הדברים הראשונים שהם עשו זה היה להיכנס לקודש הקודשים ולקחת את הכרובים. ומה ראו הבבלים והמואבים שהחריבו את בית המקדש ולקחו את הכרובים? מה הם ראו? את הכרובים מחבקים זה את זה. הפעם היחידה שהכרובים חיבקו את זה את זה, זה היה שנחרב בית המקדש. מובא בספרי החסידות יסוד מאוד גדול ללמוד מהדבר הזה. בשעה שאנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו, הוא מאיר פנים, אנחנו זוכים להארת פנים. כשאנחנו עושים שטויות, הקדוש ברוך הוא מסב את פניו, לא מסתכל עלינו. אבל בשעה שאדם עובר איזשהו משבר ומקבל איזשהו עונש, צריך לדעת, אם באותו רגע זוכים להתחבר עם האמונה, הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו. יש בחינה שדווקא בקשיים, במשברים שאדם עובר בעולם הזה, אז יש קשר של חיבוק עם הקדוש ברוך הוא, שזה הקשר הגבוה ביותר. וזה מה שלמדו התלמידים של הבעל שם טוב מהמעשה הזה שמובא בגמרא עם הכרובים, שכל משבר שאדם עובר, אז אדם זוכה לחיבוק מהקדוש ברוך הוא. לכן, הרבה פעמים בשעה שאנחנו נשברים מאיזשהו עניין, לא הצלחנו, הפסדנו, התבזנו, כל אחד ואחד במה שקורה. אבל אז היצר רע בא ואומר, שונאים אותך בשמיים, לא רוצים אותך. ואם זוכים באותו רגע לזכור, לא, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחבק אותי, עכשיו הקדוש ברוך הוא הכי מתגלה אליי, הכי מתקרב אליי. באותו רגע שאדם זוכר את זה ומרים את העיניים למעלה, דווקא במשברים הגדולים ביותר אפשר לקבל את הקרבה הגדולה ביותר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.